ברוכים הבאים לסרטון רובלוקס חדש. היום כולכם לשחק טלבריינרוט, המשתמש השלישי שלי. הייתי לכם שתי משתמשים שלי, עכשיו זה עוד משתמש שלי והמשתמש הכי טוב. אני אחכה שזה ייכנס למשחק. בינתיים כל מי שצופה כאן יכול בבקשה לתת סאב. אני במסע להגיע ל50 סאבים ושם אני אעשה חשיפת פנים, אז בבקשה, מה אני מבקש מכם? להגיע ל50 סאבים. כמו שאתם רואים זה הבייס שלי. אחרי תגידו מה הוא גרוע וזה, זהו, שזה לא כל הבייס שלי. עשיתי עכשיו ריבאף, אני קומה שלישית, אם תסתכלו אני לא משקר, ואני לא רוצה עכשיו להביא את כל הבייס שלי לכאן ואז להחזיר. אז אני אמרתי, ניקח את ה4-3 דברים הכי נדירים שלי, שים אותם פה, כי צריך להגיע לטריליון כדי לעשות את הריבאף הזה. והדברים הכי טובים שיש לי בבייס, יש לי עוד דברים, אבל אותם אני לא רוצה גם להביא. אני לא יכול להיכנס מאוד משתמש כי זה די קשה לי, זה מסובך לי גם, כי אני לא יכולה לדעת תמיד משתמשים מטלפון אחד, אז כאילו זה די קשה. כאילו שאתם רואים אני משחק באיבנטים וזה. מה זה? טיפי טאקו. למה אני? אז בגלל מה שאני אומר לכם זה שבבקשה, אני רוצה להגיע ל50 סאבים עד סוף שנה. אני יודע שזה הרבה זמן, אבל בשביל יוטיובר קטן זה מספיק כנראה. בבקשה כל מי שצופה בו בסרטון לתת לייק וסאב, וזה לא כל הסרטון. הסרטון ייקח 10 דקות, סליחה על זה. ראיתי לכם את הדברים הכי נדירים שיש לי בבייס, עזבו את הטרללרו מול הריבאף, אני שם אותו כאן ויאללה, ונעבור למשחק כי רציתי לשחק איתכם. היום אנחנו נשחק בצמחים נגד בריינרוט. כמובן שהמשחק הזה טרנדי, אז הנה כך, אני סבבה במשחק הזה. אני עוד בריבאף הראשון, אני לא בשני בשלישי. זה הגיבור שלי. עזבו שאני אוהב את הצהובים האלו, אני יחסית סבבה. אז תסתכלו, יש לי גם אותו, גם אותם, ויש לי את האבטיח פעמיים, אז כאילו שזה די טוב. יצא לי אתמול אסטרלליטס, אבל אין לי יותר מדי חיים והיא גם הלכה לי על הצד הכי חלש, שזה היה לי די בסה, אבל מה, אין מה לעשות, זה המשחק. תסתכלו כמה כסף יש לי, אם יש משהו מעניין בחנות שנלחם. הולי שיט חבר'ה, ראיתם מה קיבלנו הרגע? אתם ראיתם את זה? נמחוק את זה. איפה קמלו? פריגו קמלו. וואו, אמור להיות סבבה, הוא לא אמור להיות סרט טוב מזה. בואו נראה, בבקשה שזה וידאו. נו יופי. בונו, פסיכי. וואו, אני הולך להחליף אותו כי אין לי ברירה, זה ככה החיים. יאללה, זה דלי, קרה לה דלי. אוקיי, זה כזה של שוטרים. יאללה, קצות, איפה זה שלי האמיתי, איפה זה? איפה מה שקניתי? איפה אתה?
נו באמת, אני לא רוצה לבחור גם כל היום שלי. לא. יאללה, בוא נשים את זה על זה הכי חזק שלי, אל הכי חלש. בינתיים בוא נסבבה. בוא נראה מה רגע, אני אקח קצת כסף. סוזים, צריך כסף בעניינים. יאללה. טוב, זה כל מה שיש לי במשחק. אני לא יודע אם אני אעשה את זה 10 דקות כמו שרציתי. אני חושב שזהו, פה ייגמר הסרטון. אז ביי חברים, שבת שלום, ונקווה שמשהו יקרה לפחות. שבת שלום וביי.